קראו לו הססן. אמרו שהוא לא מבין שום דבר בנושאים ביטחוניים. אמרו עליו שהוא לא נראה כמו מנהיג, שהוא נמוך, בעל קול מצחיק. צחקו עליו שהוא נראה כמו חנון, עם דיבור שלא משכנע אף אחד. זלזלו בחזות הלא מרשימה שלו, הממושקפת. הגיע הזמן לחשוב מחדש על מה שחשוב אצל מנהיג. יצחק הרצוג, מנהיג שקול ואחראי.